איזה יפה, אנדרומדה. אנדרומדה. הנה הבריכה מלמיני פסל. במרקי. הנה הבריכה שהיינו. הנה רבי. רבי, מה שלומך? זה אבא של רומי. אני מדלך. יפה, ביוטיפול. תקשיב. הנה עידן. הנה טולי. רומי, מה נשמע? אתה בינתיים יכולים לבוא לעשות בדיחה פה. כן, אפשר לבוא כמה איתן, לפעמים פעם בפנק לנו. הנה. איזה יפה. הנה חתולים, רומי, חתולים. חתול, הנה חתול, תראה איזה חתול יפה. רומי, חתול יפה. בוא נראה לה את החתולים שנייה. בוא נראה לה שנייה את החתולים. הנה נענה. Ah mais moi je suis prêt, j'ai juste à... Oui, on va prendre le sac. הנה הים. הרבה צמחים זה. אז תולי, מאמא, נהיה בקשר, טוב? יאללה נשמה קטן. בקשר, תבוא תקפוץ. אנחנו עולים לחדר. Ah c'est pas טוב, יאללה. תהיה בריא. Shalom. שלום. יאללה, תהיה בקשר נשמה, עידן יש. יאללה, עידן, דבר. יאללה, ביי. ביי מאמי. בוא, מפה פה ימינה. אתה בחזרה ל... וואלה. יאללה, ביי.